זום על יום כיפור, מתחילים. ביום כיפור יש כאלו שצמים והולכים לבית הכנסת, אחרים רוכבים על אופניים ונפגשים עם חברים, אבל מה הקשר בין יום כיפור של ימי התנ"ך למנהגים שאנחנו מכירים היום? נמצאת איתנו הדס אנגל ממכון שיטים, שלום הדס. היי. בסדר גמור. קודם כל, איך זה הגיוני שלאנשים יש כאלה מנהגים שונים ביום הזה? זאת אומרת, נניח באמת אדם שצם לעומת ילד שרוכב על אופניים מבוקר עד ערב. אז כן, אני חושבת, בעיניי זה אחד הדברים היפים שיש בתרבות שהיא תרבות של עם, כן? שיכולה להיות משפחה אחת שמתארגנת ככה לארוחה מפסקת, שזו ארוחה מוזרה, בשעה לא של ארוחת צהריים, לא של ארוחת ערב, וכולם יודעים במשפחה מה נכון לאכול בארוחה מפסקת. עדיף מרק, עדיף זה, ומשפחה אחרת שדווקא תתארגן על סנדוויצ'ים ומים, כי זה יום של הרבה פעילות פיזית, אופניים. אבל כל הדברים האלה יש איזשהו מקור משותף, שהוא מגיע מהתנ"ך, ויש עליו גם המון שכבות של הרבה שנים. בעיניי זה דבר מאוד יפה, כי אנחנו כן עדיין כולנו חלק מדבר אחד. וזה גם מעניין להסתכל אחורה ולראות איך זה קרה. כן, אז בדיוק על זה רציתי לשאול אותך, כי בתקופת התנ"ך לא ציינו את היום הזה כמו שאנחנו מציינים אותו היום, ציינו אותו אחרת. ממש אחרת. סביר להניח שאם היו לוקחים מכונת זמן ומשגרים אותנו, אז לא היה לנו מושג מה קורה, כן? קודם כל, האם אתה יודע שבתקופת התנ"ך לא היו בתי כנסת בכלל? אוקיי. שזה דבר שהוא מאוד מרכזי היום, איך שמציינים את יום כיפור. חד משמעי, ביום כיפור כולם הולכים להתפלל וכל נדרי, וכן. אז בתקופת התנ"ך לא היו בתי כנסת, היה את בית המקדש, ולכהן הגדול של בית המקדש הייתה לו רשימת מטלות מאוד ארוכה ליום כיפור, והוא עשה את רוב העבודה. אנשים בבית לא עשו הרבה. וזה יכול היה גם לראות לנו מאוד מצחיק. היום, כי גם היו לו כל מיני משימות, הוא היה צריך להדליק תורת בכל מיני חדרים, והוא היה צריך להחליף כל הזמן בגדים. חלק מהמשימות הוא היה צריך לעשות בבגדים לבנים, חלק בבגדים בצבע זהב, וכל פעם להתרחץ, כשהוא מחליף מלבן לזהב. וגם המונח שעיר לעזאזל, הוא מגיע משם. אתה מכיר את המונח הזה? בוודאי. כשאני הייתי ילדה, הייתי הולכת לבית ספר, והיינו מאשימים ילד מהכיתה במשהו. אז המורה הייתה אומרת לנו, אל תעשו אותו שעיר לעזאזל. מה זה שעיר לעזאזל? אז שעיר זאת עז בשפת התנ"ך, וביום כיפור הכהן הגדול בבית המקדש היה בוחר עז ומתוודה בפניה על החטאים של כל העם היהודי. ואז שולח אותה עם כהן אחר למדבר, למדבר יהודה, 12 קילומטר של הליכה, והם היו משאירים אותה שם לגורלה עם כל ה... גורל של העם היהודי והחטאים על הגב שלה, ואז כולם היו נקיים. זה דבר אחד שהיה קורה בימי התנ"ך. זה נשמע לנו מוזר, כי יש היום זכויות בעלי חיים, זה דבר יותר נוכח, אבל אז זה היה דבר מאוד חשוב מבחינתם, ודרך מאוד חשובה להתחבר לאלוהים ולעם. ואנחנו יודעים איך בחלוף השנים כל המנהגים האלה השתנו? כן, קודם כל יש מנהגים שהיו קשורים לבית המקדש. הם כבר לא קיימים כי אין בית מקדש. יש מנהגים שהיו קיימים והפסיקו להתקיים כשהעם היהודי עזב את ארץ ישראל ולא כל כך חזרו להתקיים מאז, שזה השמיטה והיובל, שיכול להישמע לא קשור, אבל בעצם יום כיפור היה יום שבו פעם בשבע שנים מתחילים שנת שמיטה, וזה אומר שלא מאבדים את האדמה ולא מוכרים את הפירות וכולם חופשיים לקחת מהאדמה, ושים לב, פעם ב-50 שנים ביום כיפור משחררים את כל העבדים לחופשי ומחזירים את כל האדמות לבעלים המקוריים שלהם. כאילו, תדמיין שמאפסים, כולם צברו כסף, צברו נכסים, זה פעם ב-50 שנה. זהו, בוטל. כן, בוטל. וברגע שהעם היהודי עזב את הארץ, זה כבר הפסיק לקרות. אבל אפשר למצוא כל מיני מקומות שעדיין מזכירים את זה. נגיד, בתפילות בבית הכנסת, קוראים ביום כיפור מספר ישעיהו. ובספר ישעיהו, הנביא ישעיהו נוזף בעם על זה שהם הפסיקו לשמור את מצוות היובל. שהם חושבים שאם הם יצומו, זה יפתור את כל הבעיות שלהם, אבל הם צריכים גם לדאוג לעניים בעם שלהם, הם צריכים לשים לב שיש צדק חברתי בעם שלהם, כי אחרת כל הצום הזה לא שווה. וזה כל שנה עד היום קורים בבית כנסת גם ביום כיפור. איפה בתוך כל הדבר הזה נכנס העניין שהיום הוא הלב של יום כיפור וזה חשבון הנפש? אז בגדול, ברגע שהפסיק להתקיים בית המקדש והתחילו להתקיים בתי הכנסת, אז המנהיגים של העם היהודי היו צריכים למצוא דרך אחרת לציין את היום הזה.
והם החליטו לשמור איזושהי מהות שהיא, שבעצם כדי שתהיה קרוב לאלוהים, אתה צריך להיות ביחסים טובים עם החברים שלך, שזה דבר מאוד יפה. ולכן הפכו את היום הזה ליום של התבוננות פנימה, של לקיחת אחריות על המעשים שלך, של בקשת סליחה, וזה מה שאנחנו מכירים היום. וזה יכול לבוא בהמון צורות. בתפילות, זה יכול לבוא בשיח משפחתי, זה יכול לבוא בכתיבה אישית במחברת, זה יכול לבוא בטבילה בים. וזה הדבר שהוא איתנו עד היום. וזהו. ואיך גם הצדק החברתי והמעשים הטובים קשורים ליום הזה? אני מקווה שהם יהיו קשורים ליום הזה יותר. אני חושבת שזה בא פחות לידי ביטוי היום. בחברה, חוץ מבאמת בקריאה הזאת שמזכירה כל שנה מספר ישעיהו. ואני חושבת שזה גם הזדמנות שאפשר לקחת כל אחד על עצמו. לשאול מה אני יכול לעשות בשנה הבאה כדי שהחברה תהיה טובה יותר. כדי שהסביבה שלי תהיה טובה יותר, שהכיתה שלי תהיה שוויונית יותר. מה שבטוח זה שיש משהו מאוד מאוד ייחודי בכל רחבי העולם ביום הזה כאן אצלנו. אני לא חושב שיש מקום בעולם שבו הזמן עוצר מלכת פתאום נכון. ליממה שלמה, שאין מכוניות, שאנשים, את יודעת, זה, נכון. זה באמת איזה משהו נורא נורא יוצא דופן. זה מאוד מאוד יוצא דופן. אני חושבת לצערי שזה היום פחות ככה מכשאני הייתי ילדה. שממש הכל היה קופה, ויש שם איזושהי חגיגה מאוד גדולה של חופש גם, אני חושבת. בעצם אנחנו מבינים כמה המכוניות מרכזיות בחיים שלנו, כמה רעש, כמה אנחנו צריכים להיזהר כשאנחנו חוצים את הכביש, ופתאום אתה לא צריך להיזהר. פתאום אתה יכול לבדוק כמה רחוק אתה יכול לנסוע עם האופניים, ויש בזה משהו מאוד מאוד כיף ומרגש. ואגב, צריך להדגיש שהדבר הזה הוא לא על פי חוק, זאת אומרת, אין חוק שקובע שאסור לנהוג ביום כיפור. מי נכון. שייסע במכונית לא יקבל על זה כנס. נכון. זה איזושהי תרבות, איזושהי סולידריות, איזושהי הזדהות, שגם אנשים אפילו שלא צמים, ביום הזה נשארים בבית ולא נכנסים לאוטו. נכון. אני ממש חושבת, הרי גם לפני שקמה מדינת ישראל, אז זה לא היה ככה, זה ממש משהו חדש מהכמה עשרות שחגגנו 75 שנים למדינה, וזה הדבר שהתקבע בה באופן כנראה די טבעי. וזה דבר מאוד מאוד יפה, ואני רואה גם אנשים באמת שהם לא מאמינים באלוהים, ואומרים, זה נורא נורא חשוב לי, שהכביש יהיה פנוי ביום הזה, שיהיה את הקסם של היום הזה, וגם לנצל את היום הזה בשביל להתבונן פנימה. נהדר, הדס, תודה רבה לך. תודה לך.